ההפרשות לביטוח פנסיוני הן חובה של המעסיק, והעובד אינו רשאי לוותר עליהן. כל עובד שמלאו לו 21 ועובדת שמלאו לה 20 זכאים להפרשות. החל מינואר 2017 שיעור ההפרשות עומד על סך של 18.5% מהשכר, מתוכם 6% על חשבון העובד והיתר על חשבון המעסיק בהתאם לחלוקה הבאה. העובד זכאי לבחור את הסוג הביטוח הפנסיוני שבו הוא רוצה להיות מבוטח, קרן פנסיה, קופת גמל או ביטוח מנהלים, ואת הגוף הספציפי שבו ינוהל הביטוח הפנסיוני שלו. עובד שהתפטר או פוטר זכאי לביטוח פנסיוני עד לסיום אספתו, כולל במהלך תקופת ההודעה המוקדמת. חשוב לדעת, מעסיק שלא מבצע הפרשות לביטוח פנסיוני עשוי להיות חשוף להטלת קנסות ואף לתביעות כספיות מצד העובד. מעסיק שניקה את חלקו של העובד אך מאחר בהעברת הכספים מבצע עבירה פלילית, וצפוי לעונש, מאסר או קנס. בהצלחה.